כמו שזה קודם, כי אנחנו הרבה צלם. כן. ומביא חלון הרכב את עמדת ההצבעה. הבוחר פותח את חלון הרכב. תעודת הזהות תהיה על תורת הקלפי. ואת מעטפת ההצבעה השלטונית. הבוחר לא... תכניס לחריץ. הבוחר מגיע ברכב בצורה, הוא מגיע ברכב, הוא עובר הליך זיהוי ומאפשרים לו להצביע בלי לצאת בעצם מהרכב, שזה בעצם החדשנות. מביאים אליו, אל הרכב, אל חלון הנהג, את עמדת ההצבעה, שם הוא בוחר את הפתק שבו הוא בוחר להצביע, ומביאים אליו אל הרכב את תיבת הקלפי, הוא משלשל את התיבה, מקבל תעודת הזהות והוא סיים את הליך ההצבעה, הליך קל, מהיר, ובעצם שומר על ריחוק והקפדה על כללי התו הסגול. הוא יוריד אותו במתחם, זה יהיה מתחם סמוך, יהיה מחסומים. תהיה אפשרות להצבעה של חולי קורונה, תהיה לכך התאמה מיוחדת עם צוות רפואי שיאפשר את ההצבעה למאושפזים בבתי חולים שיכולים לבצע הצבעה באופן עצמאי.